ערב שבת קודש פרשת שמות התשפ"ד. מסופר על החסיד הרב מנחם מנדל פוטפס שבאותו במאסר ברוסיה הקרה והסובייטית אשר בברית המועצות, הוא ישב בתא המאסר שסביבו גויים נוספים שגם נתפסו על עבירות שונות וישבו איתו בכלא. רב מנדל ראה שחבריו לתא עצובים, קם אליהם רב מנדל ושאל אותם מדוע הם עצובים. הראשון סיפר שהוא יושב כאן על לא עוול בכפו, שסתם מילול עליו שהוא גנב כסף מהמדינה, ואיפה הייתי והיכן אני עכשיו וכיצד לא יהיה עצוב. ככה היה גם עם שאר העצורים בתא המאסר, שכל אחד מהם סיפר איך היה ומה עשה ואילו מה איתו היום. ואז פנו הגויים לרב מנדל ושאלו אותו, על מה אתה יושב בכלא ועוד אתה שמח? ענה להם רב מנדל, אני עצור כאן על היותי חסיד, ולכן אני שמח, כי הייתי חסיד ונשארתי חסיד, הייתי יהודי ונשארתי יהודי. פשוט היינו פותחת במילים מאלה שמו בני ישראל הבאים מצרימה. מלמד אותנו הרבי שליט"א מלובביץ', מלך המשיח, שאיך הם יצאו אחר כך לגאולה? כי מובא בספרים הקדושים, מה הסיבה? מפני שלא שינו את שמם. הם נשארו יהודים גאים בקיום התורה ומצוות בשלמות. אז עם ישראל, היקרים, בואו ניקח כולנו לפחות החלטה טובה אחת בקיום התורה ומצוות ומעשים טובים, מתוך גאווה יהודית אמיתית, כדי שנפעל את הגאולה ותהיה שלמה נאו, ותתגלו את הרבי מלובביץ', מלך המשיח שיחל עולם ועד נאו, ונכריז בפניו מתוך שמחה עצומה, וביטול עצום מתוך גאווה יהודית אמיתית. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח עולם ועד, שבת שלום ומבורך, משיח עכשיו.